אנחנו במגזין, זה היה שבוע קשה לתדמית של מדינת ישראל בעולם, עוד שבוע קשה. להקות ביטלו ביקור כאן, ארגונים בעולם קראו להחרים מוצרים תוצרת הארץ, נציגים ישראלים בחול ספגו גידופים, אפילו מכות. אנחנו פגשנו את הישראלים שלא רק שמצדיקים את המהלכים האלו, הם גם יוזמים אותם בעצמם. עד כמה זה דמוקרטי, לגיטימי. נדמה לי שזו כתבה שלא תישארו אליה אדישים, אבל ברשותכם נתחיל בכמה צלילים. Hey! Been trying to meet you. אני מאוד מחבב את הפיקסיז. הכרתי אותם כשהייתי חייל. הגיטרות המנסרות שלהם גרמו לי וגורמות לי לעונג גדול. השבוע הם היו אמורים להופיע בתל אביב. Dear Pixies, we are a group of Israeli human rights activists. We heard through the media that you are planning a concert in Israel in June. Are you prepared to perform in Tel Aviv while just under your nose millions of human beings are suffocating under a cruel Israeli military regime, denying them elementary human rights? השם המלא של הקבוצה זה boycott supporting the Palestinian BDS call from within. When you get up in the morning, and that's what's on the front page and the first 5 pages of your newspaper, you know, and you're a band that don't want to be in the limelight, you're gonna think this is not good. ובכן רבותיי, חרם עלינו. אומנים כמו גיל סקוט הרן, כמו הפיקסיז, כמו אלטון ג'ון, כמו אחרים. כתבת להם מכתבים? כן, כן, כן. חרם תרבותי ואקדמי וספורט וכלכלי. ואתה קורא לעמיתיך באוניברסיטאות בחול, אל תשתפו איתם פעולה עד שישראל לא תנהג כמו שהיא צריכה לנהוג, לשיטתך? כן. נבחרת ישראל בכדורגל צריכה לצאת למשחק ידידות בצרפת. נבחרת ישראל, בהחלט יש פה אירוע שהוא בר החרמה. אתה תקרא לצרפתים, אל תערכו את נבחרת ישראל. כן, התשובה היא כן. ישראל יש לה היסטוריה טובה של כניעה ללחצים בינלאומיים. הדבר האפקטיבי ביותר והיעיל ביותר שיגרום לכך שהאפרטהייד פה ייפסק, שמשטר העבדות פה ייפסק, הוא לחץ בינלאומי אפקטיבי. בתמיכת הישראלים האלו, החרם הזה הולך וצובר תאוצה בעולם. חרם על הופעות כאן ומכאן. והנה רק מקרים מהימים האחרונים. 2 הופעות של דנה אינטרנשיונל בטורקיה ובספרד בוטלו. בוטלה הופעה של להקת הרוק הישראלית אורפנדלנד באיסטנבול. בפריז סרבו, אחר כך נתרצו, להקרין את הסרט הישראלי 5 שעות מפריז. יש לנו סיבה טובה לחגוג, לא? ויש, כמו שאתם רואים, לא מעט ישראלים שתומכים בסנקציות האלו על ישראל. ישראלים שקוראים לעולם להחרים אותנו. רק אחרי שאני אסבול בכך שאני לא אוכל לראות את הפיקסיס ואת אלוויס קוסטלו, רק אחרי שישפילו את נבחרת ישראל באירופה, רק אחרי שיחרימו אנשי עסקים באירופה, רק אז אני, הישראלי, אשתכנע לעשות שלום עם פלסטינים. נכון מאוד. לישראל יש בכוח. לא לכוח, אין בזה טיפת כוח. אולי ככה אני אגיע להסכם מדינות פחות טוב. למה לא להחרים את שלטון החמאס בעזה? שלטון החמאס בעזה זה לא מדינה, זה לא דבר שהוא חבר באום. זה קבוצת אנשים שחלקם הגדול נבחר קבוצת אנשי טרור. הם לא שתמכה באחיהם. הם לא קבוצת אנשי טרור, הם גם פועלים באלימות, אני מתנגד לכל אלימות, אי אפשר לשתק כל ביקורת. כאיש קיצוני בעמדות שלך? בכלל לא, אני הכי מתון שאני יכול לעלות בדעתי. טוב, בואו נלך לעשות קניות. קדימה. זאת רשימת קניות? זאת רשימת המוצרים המוחרמים, מוצרים שלא ייכנסו אליי הביתה, מוצרים שאני לא אקנה. וגם מוצר מאוד פופולרי, חלבה אחווה. אזור תעשייה ברקן. אזור התעשייה ברקן. השפה היחידה שהם מבינים זה שפה של כסף ושל נזק כלכלי. אם אנשים רבים יחרימו את המוצרים שלהם, הם יעברו לתחומי הקו הירוק. יש יוזמות שונות לחרמות שונים, ומי שעומד מאחוריהם הם לא מקשה אחת. אנשים צריכים להבין שתהליך השלום לא מתקיים על מדשאות הבית הלבן, אלא הוא מתחיל במדפים האלה. השאלה היא כמובן אם פעיל השמאל ז'אק מפריז ידע להבחין בין מישור אדומים שמעבר לקו הירוק לבין אזור התעשייה של קריית גת. התשובה ברורה.
האם להחרים את ישראל? הדבר הזה הופך להיות לדיון מרכזי באקדמיה ברחבי העולם. Divestment is hostile, then where do we begin to describe the hostility of a military occupation? דיונים על ישראל והשטחים ודיונים על הלגיטימיות בכלל של המדינה הציונית. וגם כאן לא צריך לחפש הרבה כדי למצוא את הישראלי שמוביל חרם באקדמיה האמריקנית. כמה ארגונים כאלו אתם מאגדים? פחות או יותר 100 קמפוסים ברחבי ארצות הברית פעילים כרגע בנושא. פרו-פלסטינים. כן. השר דן מרידור מגיע עכשיו לנאום באוניברסיטה בארצות הברית. אתה תקרא לאוניברסיטה להחרים את ביקורו, לבטל את ביקורו? בפירוש באופן חד משמעי, כן. מה עשית בזה? בוא תנהל דיאלוג, תדבר איתו, תקרא, תאמר את דבריך. אתה מבין שבמעשים שלך אתה מערער על הלגיטימיות של מדינת ישראל בכלל. לא, זה בכלל לא עניין של 67, זה עניין של 47. בוא נגיד משהו מאוד ברור. שר ישראלי שהוא חלק מממשלה שבאופן יומיומי מפרה את החוק הבינלאומי, באופן יומיומי מבצעת פשעי מלחמה, הוא לא אדם לגיטימי. It's very distressing to see the blood on your hands. It's dripping from your hands and it's all over the floor. It's going up to your knees. ישראל באופן סיסטמטי בשנים האחרונות מנסה ליהנות הן מפירות הדמוקרטיה ליהודים בלבד, בעצם שמתקיימת כאן. איזה דמוקרטיה ליהודים בלבד? סליחה, אתה מדבר? שטויות. סליחה. אוקיי. איזה דמוקרטיה ליהודים בלבד? אוקיי. ערבים פה אין להם דמוקרטיה? אז בוא נגיד ככה. יכול להיות שאפשר להתווכח על זה שהם מקבלים פחות, מופלים, לא מקבלים מספיק תשתיות, אבל דמוקרטיה ליהודים בלבד, זה מה שאתה מספר בארצות הברית? לא. כן, זה היה יום לא קל. עד כדי כך שהתלבטנו בכלל אם צריך לתת במה לאנשים האלו. צריך לתת להם במה במובן של לחשוף את התופעה. כי התופעה קיימת, ואם יתעלם היא לא תיעלם. בעולם הרחב הכוח שלהם הוא הרבה הרבה יותר גדול מאשר 0.5%, 2%, 3% בישראל. הם האנשים שבעצם מובילים היום את המאבק נגד ישראל בעולם, את המאבק לדה-לגיטימציה של ישראל בעולם. פרופסור חיים בראשית, ישראלי, מרצה באוניברסיטת מזרח לונדון, הוא אחד הדוברים הבולטים של השמאל הרדיקלי בבריטניה. אנחנו כמובן מדברים הרבה בפגישות שונות בבריטניה, בצפון אמריקה ובאירופה. מה אתה אומר להם? ישראל מזיקה לעצמה, מזיקה לסביבה שלה, מזיקה לשלום האפשרי כבר מזמן. Coming through the tears and angry shouts for Palestinians on the ground without a house. אני למשל עשיתי וידאו קליפ שהוא די נחמד אני חושב, והוא חברי כלפי לנרד בוים, ופנינו אליו וביקשנו שלא ייסע. פרופסור בראשית מנהל אתר שמרכז אינפורמציה על מה שהוא מכנה הטבח בעזה, ובו גם קריקטורות כאלו של ראש הממשלה שמוצג שם כפיראט צמא דם. תראה, יש הרבה ועידות בישראל שמזמינים אנשים מחוץ לארץ, פסטיבלים של קולנוע שמזמינים קולנוענים, מוזיקאים. הדבר הזה פשוט ייפסק כמו שהוא ניסק באפריקה, בדרום אפריקה. סאוט אפריקה הפכה להיות פראיה, ישראל הופכת להיות פראיה. אתם חייבים להבין את זה. בייחוד אנשים במדיה, אתם חייבים להבין ממה זה בא, זה בא מהמעשים שלכם. אתה אגב אומר, אתם, כלומר, אתה כבר לא חלק מאיתנו. אני לא חלק מהכיבוש, אני לא חלק מהאפרטהייד, אני לא חלק... המילה אפרטהייד חזרה כל היום, השוואה שמקוממת ממש גם את ימיני. אתם, השקרנים, מחליטים לעשות מה שנקרא singling out, להוציא מן הכלל אך ורק את המקרה הפלסטיני ולהפוך את ישראל לפושעת מלחמה. אתם השקרנים. אתם אלה שעושים מניפולציה בנתונים. הכל כמובן בחסות אקדמית ומחקרית. לא נכון, אתם שקרנים. עד כמה בכלל לגיטימי לאזרח ישראלי לקרוא להחרים את מדינתו? עד כמה זה בגבולות השיח, הדמוקרטיה? השאלה הזו הגיעה גם לכנסת. הצעת חוק מהליכוד ומקדימה, ולפיה יהיה אפשר לתבוע אנשים כאלו. צריך לומר, הפיקסיס לא היו באים כנראה גם בלי המכתב של רוני. ועם זאת, החרם על ישראל הולך וצובר תאוצה בעולם, גם אם זו סתם אופנה, הסברה חלשה או היעדר אופק מדיני. והדברים האלו צריכים להטריד את כולנו.